אוקיי, אנחנו מוכנים להתחיל. נהגים, מאחורי הקווים אנחנו מתחילים בעוד 3, 2, 1, גו! אף אחת מהקבוצות לא מצליחה לעלות גירים. גיר ראשון בכחול עולה גם באדום. טלוס מעלים עוד גיר בצד האדום. מגידו מגיעים לפידר ויש להם גיר ברובוט בצד האדום. יש לנו כבר שני רוטורים מסתובבים. דיבאג מעלים עוד והנה רוטור שני מסתובב בכחול. הברית האדומה לא רחוקה בכלל מרוטור שלישי מסתובב. מגידו כבר בדרך. גרין בליץ עושים הגנה על מגידו ליינס. דיבאג בדרך לפידר, רוצים להביא עוד גירים, רוצים לסיים עוד רוטור. בצד האדום שלושה רוטורים מסתובבים, זה נותן להם יתרון של 50 נקודות, זה יתרון שניתן לסגור בתלייה אחת. שניות לסיום המשחק, הרובוטים יכולים להתחיל להתעלות. גרין בליץ בדרך למעלה, מגידו כבר למעלה, גם טריגון למעלה. בואו נראה מי עוד יצליח להגיע. דיבאג, האם הם מספיקים? דיבאג למעלה, עוד 3, 2, 1. נגמר הזמן, זה נראה כמו ניצחון אדום! שימו לב, יש לנו תוצאה, המנצחת ממשיכה אל שלב חצי הגמר. הברית שממשיכה אל שלב חצי הגמר היא הברית האדומה! 235 נקודות מול 185 נקודות של הברית הכחולה. אנחנו רוצים להודות ל-3316, 26-30 ו-45-90.